בוקר טוב לכם לחברי B&I היקרים, קבוצת הזהב, וגם לאורחים. שמי אלי ווגמן, מורה דרך מוסמך בשלוש שפות, עברית, אנגלית ורוסית. אני מעניק את השירותים גם לתייר וגם לישראלי, מא' ועד ת', בשביל התיירים משלב הנחיתה ועד שלב ההמראה, כל מה שצריך, טיולים, סיורים, ג'יפים, אטרקציות וכל פינוק אחר שהתיירים יכולים להשתמש בו, אני מספק. אני מחפש היום חברות שמתעסקות בהפקות אירועים גדולים, בעיקר בגני התערוכה בתל אביב, נהגי מוניות באזור העיר העתיקה, סוכני נסיעות מכל התחומים, בעיקר של התיירות הנכנסת. אני גם מזמין אתכם מחר, יום שלישי, 8 בערב, להגיע לשער יפו לפסטיבל האור. אני מוציא סיור, 8 בערב בדיוק, מוציא סיור ברחבי כל העיר העתיקה. בוקר טוב לכם, אלי ווגמן, מורה דרך מוסמך, שלוש שפות, עברית, אנגלית ורוסית.